באתי לכאן אחרי לילה לבן. השר קיש שמע את דבריי בוועדה, וחשוב לי להביא את הקול של משרתת מילואים אחת. שמה תאיר, והיא התגייסה למילואים, כמו למעלה מ-200,000 משרתי ומשרתות מילואים. היא הייתה בתפקיד בכיר באוגדת עזה במשך 5 שבועות. השבוע היא לא הגיעה, וכששאלתי איפה היא, נאמר לי, המכללה שלה התחילה את הלימודים, ותאיר לא יכלה להפסיד יותר, ולכן היא הפסיקה את שירות המילואים שלה, והיא נמצאת עכשיו במכללה. בהסכמת מפקדיה, צריך לומר כאן. אדוני יושב הראש, חבריי חברי הכנסת, אנחנו בשעת מלחמה. מדינת ישראל חייבת לאותם סטודנטים במילואים חוב גדול. אני יודע מהניסיון האישי שלי מה זה אומר ללמוד ולשרת באותו זמן. חזרתי ממבצע חומת מגן אחרי 30 ומשהו יום אל האוניברסיטה העברית. זה קשה, קשה לחזור ממלחמה ולחזור להיות סטודנט. שוב חוויות דומות במבצעים דומים. אנחנו, חברי הכנסת, חייבים להבטיח שכל הסטודנטים במילואים יקבלו את מירב הזכויות שלהם, לא ייפגעו בציונים שלהם, יקבלו את העזרה מכל מוסד אקדמי, מתוקצב ולא מתוקצב. גם מוסד פרטי שמכשיר לתארים אקדמיים מחויב לנורמות של מדינת ישראל. הוא מקבל תואר של מדינת ישראל. ולכן על המדינה לדאוג שהמוסד הזה לא יקפח את חלקו של סטודנט. אנחנו שומעים הסטודנטים שמגיעים למוסדות האקדמיים על מדים, כי זה האילוץ, זה קורה גם לי כשאני מגיע לפה, והם לא מרגישים בנוח. זה חובה למוסד האקדמי לדאוג שחייל שמגיע על מדים ירגיש הכי בנוח בעולם, הוא גיבור, הוא נמצא שם בשבילנו. אנחנו צריכים לדאוג שאותם 10,000 סטודנטים, וצריך לומר, הם חלק גדול, משמעותי מאוד, מהכוחות הלוחמים, הם חלק משמעותי מאלה שנמצאים עכשיו בעזה. דאגנו להעלות להם את השכר בשבוע שעבר, לא מספיק, אבל כבר יפה, ועכשיו אנחנו צריכים לדאוג שהלימודים האקדמיים שלהם יישמרו, שהזכויות שלהם יגדלו, שהם יהיו סטודנטים לתפארת מדינת ישראל, ושאנחנו, חברי הכנסת, משרד החינוך, המל"ג, כל מי שאחראי על הדבר הזה, יעמוד לרשותם ולזכותם של הסטודנטים במדינת ישראל.